קומה שלישית. בבנייה. פה. זה הטראח, מכינים את הקומה לישיבות. מכינים את הקומה, את כל התבניות. וביום ראשון בטח יצקו. שו! שו! כיף חלת? זה המנהל של השלט. אהלן. זה החדרי מעליות בעצם. זה הפיר מעליות, כן. עתיקה כרגע בהכנה ליציקה. זה דירה 13, אתה זוכר מספרים? זה הקומה שלנו בעצם, לא? זה קומה 3. קומה 3. דירה 13, אתה חושב שזאת? נראה לי. לא זוכר? נראה לי. אז הדירה הזאת כבר מקבלת נוף מלא לים. רגע, 3 אתה מדבר כאילו את הראשונה התחלת לספור ב-0? ב-1. 1. אז לא, נראה לי שאנחנו קומה למעלה. קומה עוד למעלה? כן, קומה רביעית. לא, אתה 0 ספרתי בתור 0. אתה נרשם אתה C4? אני C... אבל 4 זה היה לפני השינוי כאילו. אחר כך זה ירד ל3. כן, אז זה. אז זאת היא הדירה. כן, יש לך נוף מלא לים פה. יש נוף לים, בטח. זה לא היה בטח. מלא לים, ואם העצים האלה ירדו, הולכים לבנות פה צמודי קרקע. נמוכים, כן. הולכים לבנות פה נמוכים. ברגע שכל העצים האלה ירדו, יהיה נוף בעצם ממתם, אפשר לראות ממתם בצפון ועד קצה הבניין בעצם. אבל הנוף פה הוא חזיתי, חוץ מהאקליפטוס העצום ומדהים הזה. זה פה סביבה, עושים את הנוף בחצי טירה. וגם הבניין יהיה שם עם האקליפטוס בדיוק. כאילו הבניין שבונים עכשיו. כן. כן, הוא נראה בדיוק לזה. אז יהיה לנו בעצם מהבניין צפונה. מהבניין שלנו. אוקיי. כאן זה המטבח והסלון. כן, אני אצלם רק שנייה שם, לא, מצלמים. מה זה פה? הכניסה לבית, זה הפתח של המזווה שאמורים לסגור. זה הכניסה לבית. כאן יהיה שירות? לא, פה יהיה חדר, עד כמה שאני זוכר, זה הממ"ד. כאן יהיה חדר בצד ימין. ואיפה השירותים שלנו? וכאן השירותים והמקלחת הראשית הם פה נמצאים, פה באזור הזה. זה המדפסת שירות. מדפסת שירות. ופה יחידת הורים. בתוך הדירה שלכם ממש. כן. וזה החלון של המקלחת הורים.